אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיואו! יואו! רוד, בלין! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראה, תראה, תראה שם. מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו. זה לא אמיתי. פיזדיאס. מה זה? ראית את זה? אימא, לא. מה זה?